אבא של אבא שלי, שגם הוא ברח מפולין והצטרף לצבא הרוסי, אז ראה טנק הרוס, וכשהוא בדק אם יש שם פצועים, הוא ראה שיש שם נהג טנק עם טלית עליו, הנהג טנק היה מת, אבל אז הוא לקח את הטלית הזאת, ומאז היא לא יצאה מהבית שלנו, וזה פעם ראשונה שאני מוציא אותה מהבית, וזה לכבוד הוא לי גדול מאוד מאוד, באמת, להחלוק אתכם את זה, שאנחנו שריונרים פה בעזה, ואנחנו באותו מעגל, אז נהג טנק יהודי בצבא הרוסי שנלחם בנאצים עם אח שימם, אבל עכשיו אנחנו יהודים בצבא יהודי, במדינת ישראל, וזה ממש תודה רבה לכם, שאנחנו עושים את זה ביחד, למען הדורות הבאים ולמען הדורות הקודמים, שגם רואים אותנו כאן, ככה אני מאמין, ותודה לכולם. מרגש.